אתם היום פה מחוץ לישיבת הממשלה כדי למחות בעצם על הקפאת הבנייה, למרות שזה לא משהו שנאמר בפועל. זה לא שנאמר בפועל, לא באנו למחות, אלא באנו לתת הצהרת כוונות או עיריית פתיחה למאבק שהוא נועד בעצם להפיל את הממשלה, כי ממשלה שמקפיאה אין לה זכות קיום. במשך שנה חשבנו, אני באופן אישי חשבתי שעל קווי היסוד של הממשלה, באופן, בכל אופן בעל פה, שבהם נאמרו שמה שהיה הוא שיהיה, וזה יצר אצלנו איזו תחושה שהדברים אכן יעמדו, אנשים יעמדו במילה שלהם, בהתחייבות שלהם, ואכן עמדת תכונס כל שלושה חודשים. כשהסתבר ששר הביטחון תוקע גלגלים בממשלה, כשהסתבר ששר הביטחון פוגע במתיישבים ביהודה ובשומרון, שהוא לא נותן ביטחון אישי, ובעצם יש עלייה מאוד מאוד משמעותית בטרור של האבנים ביהודה ובשומרון, כשהוא מבצע מדיניות של אכיפה אגרסיבית כלפי היהודים, ובעצם אפס אכיפה כלפי הפלסטינים, כלפי הערבים שמשתתפים על אדמות מדינה, זה רק מראה שהאיש הזה הוא זה שרוצה בהפלת הממשלה. ראש שר הביטחון הוא זה, הוא זה שפוגע בהתיישבות, ולכן במציאות הזאת אנחנו באים, באנו הנה ואמרנו, ממשלה כזאת לא יכולה להתקיים. מצטער אולי בדיעבד שתמכת בהקמת הממשלה הזאת? אני לא מצטער בדיעבד, אני חושב, תמכתי בממשלה הזאת, כי חשבתי שהממשלה הזאת תוביל בכיוון טוב, אבל מעבר לכל זה, אני גם אמרתי עוד כמה דברים. אמרתי שהממשלה הזאת, הממשלה הזאת תיבחן במעשים שלה ולא במילים שלה, ואמרתי עוד דבר מאוד מאוד חשוב, שהמחויבות שלי האישית היא כלפי ההתיישבות ביהודה ושומרון ובקעת הירדן, היא מעל כל אינטרס אחר, ואני אעמוד במחויבות הזאת, ולכן אנחנו יוצאים למאבק. דיברת בנושא אולי עם שר המשפטים גדעון סער, אמר לך מה דעתו באמת על ההתנהלות של גנץ? דיברתי עם גדעון סער, דיברתי עם אחרים, גם עם איילת, עם כולם. אנחנו מדברים כל הזמן, ואנחנו מתקסים עצה כל הזמן מה לעשות. ובדיבורים האלה אתה בעצם קורא להם את הפעילות הממשלה, גדעון, זאת הייתה טעות? אני לא רוצה להגיד לך מה אנחנו אומרים בשיחות שלנו, אבל אנחנו מדברים על זה שיש הקפאה ומה המשמעויות שלה. תודה רבה.